אפילו מנזר פרן. מה, אתה אוכל ב... מפריע לנו. אפילו השלט כתוב מנזר פרן, שזה בסדר. בעצם הסיפור של המנזר הזה הוא כזה, אם כבר אנחנו פה. היה בחור בשם חריטון. וחריטון מסתובב כאן. והראשון הנזירים שהסתובבו כאן. ושודדים חוטפים אותו. תופסים אותו כמו היום שאומרים וואלה, יש לנו פה מישהו שנוכל לעשות עליו כסף, להחליף אותו, והם סוגרים אותו פה במערה, סוגרים אותו כאן יחד עם כל הכסף והאוצרות שלהם. זאת מערה סודית, אף אחד לא יודע עליה. יום אחד שהוא שבוי וקשור במערה מגיע נחש צפה ובא להקיש אותו, אבל חריטון הוא איש אלוהים ואלוהים אוהב אותו, אז חריטון מדבר לנחש, אומר לנחש אל תקיש אותי. אז הנחש לא מקיש אותו אלא הולך ושופך את כל הארץ שלו בתוך כד של מים. מגיעים השודדים מהשוט שלהם והם צמאים, ומה שהם עושים, חריטון אומר להם תיזהרו, יש ארס בכד. הם צוחקים עליו, אומרים לו מה פתאום. ואז הם שותים את הארס, את המים עם הארס. אלה